נחל חברים, על השאלה למה חברים, שנשאלתי כמה פעמים כבר, אז נעשה את זה בלי המתודולוגיה, פשוט נגיד. חבר, חיוור, צבע לבן, זה הצבע של הסלעים שאנחנו נראה למטה. וחוץ מזה שסל, המבנה הגיאולוגי של הנחל הוא מסלע חבר, שהוא סלע לבן. ואז אני לא יודע מה הוביל למה, אבל זה המבנה. מה שאנחנו נתקל פה עכשיו זה סלע מאוד רך שהמים חצבו בו קניון מאוד יפה. אנחנו נרד עכשיו לתוך הקניון הזה, שהפך להיות בשנים האחרונות אחד מטיולי הלילה אולי, או אחד מטיולי הכי מפורסמים בארץ, כן, בסיסת עם העולם. יש לנו דוגמאות דומות לזה גם יותר קרוב למרכז הארץ, זה שני מקומות מומלצים למי שרוצה. אחד מחברהו נמצא ממש בין קיבוץ אלמוג לצומת לידו, עמית יכול לארגן את הטיול לילה הבא ליד הבית שלו, ואחד מחברי מצדה, גם מקטע מאוד מאוד נחמד, מומלצים אתם באזור. כמה דברים לגבי... אנחנו נתחיל עכשיו לרדת בשביל יחסית ברור, כמו שאמרתי, זה מסלול על מתי, עד שנגיע לתוך הקניון. שימו לב, נקודה אחת שאני מבקש שכולם ישימו לב בתוך הקניון, יש מקום אחד שהשביל מגיע למפל של איזה 3 מטר שאי אפשר לעבור אותו. לא לנסות לטפס אותו, השביל זה אומר שפספסתם פנייה קטנה ימינה, אני מניח שעם כל האנשים פה אתם תראו את זה, אבל מי שמגיע למפל יחסית משמעותי, לא לחפש איך לרדת אותו. לחזור אחורה איזה 15 מטר והשביל עוקף מצד ימין את המפל. הירידה שם היא לא סימפטית דרך המפל עצמו. קצת על האזור, אנחנו נחל חברים, נחל קצר יחסית שמנקז פה בעצם ממש ממש מאחורינו, קו פרשת המים הארצי, רכס חלוקים. מה זה קו פרשת המים הארצי? צד אחד נשפך לנחל הבשור שנמצא ממש קילומטר מפה ונשפך לים התיכון סמוך לרצועת עזה. צד השני, איפה שאנחנו נמצאים, נחל חברים, נשפך לנחל ציב וממנו לים המלח. זאת אומרת, ענן שמגיע פה מעלינו, יש לו ממש התלבטות. אני רוצה לזרוק את המים שלי לתיכון, או אני רוצה להעביר אותם לים המלח. זה ממש פה. אז נחל חברים, נחל קצר, בגלל זה גם יחסית זורם כמעט כל שנה כמה פעמים, לא צריך הרבה, מכת גשם קצרה והוא זורם. נשפך פה לנחל צין, ממש מתחתינו. בעצם סוף המסלול שלנו יהיה מפגש צין חברים. נחל צין, מי שלא מכיר, בעצם... אתם יודעים איך תמיד אוהבים לתת לכל דבר איזה שיא עולם או איזה שיא ארצי? אז הנחל האכזב הארוך ביותר שכל אגן הניקוז שלו בישראל, אוקיי? יש בניגוד לאפרן, לחיון, לנחלים הגדולים שיש לנו בערבה, שהם מאוד ארוכים, אבל לא כל אגן הניקוז שלהם בישראל, הוא מתחיל בעצם בסיני. נחל צין מתחיל פה, לא רחוק ממרגלות הר רמון, או באזור של מצפה רמון, ועושה את דרכו לאט לאט אל ים המלח, באזור של כיכר סדום. נשפך לים המלח, באמצע שלו מפעלים גדולים, מפעלי צין, מפעלי אורון, יש הרבה דברים מעניינים לאורך הנחל הזה, וסמוך אלינו גם הרבה כימיקלים, לשמחתנו לא בצד הזה שלו. סמוך אלינו פה מצד ימין, מעיין מאוד יפה, מי שלא היה מומלץ בהזדמנות אחרת, אין מוקדק, מים כל השנה, אפור להיכנס אליהם, במשך שנים היה מקור המים של העיר עובדת שנמצא פה מעלינו, בעצם זאת הסיבה שהעיר נבנתה פה בכלל, מים מעט מליחים, אבל אפשר לראות אותם כל השנה. זהו, אני אומר, אני ניקח עוד כמה דקות לנוח, אני חושב ש... כמו שאמרתי קודם, המסלול לא מסובך, מי שבא לו ללכת קצת יותר בשקט, בכיף, בשמחה, מוזמן ללכת קצת קדימה או קצת אחורה, איך שנוח לכם, נעשה עוד עצירה אחת למטה, אבל מעבר לזה, פרי סטייל, אין פה יותר מדי עניינים. בסדר, אם יש שאלות אני פה. מה אסור לגמרי? אתה יודע אם כולם מכירים?
לעין עובדת מקום מאוד מאוד עמוס במטיילים, מאוד, ומקור מים מאוד רגיש, הוא כמעט, הספיקה של המעיין מאוד נמוכה, וזה בריכות כאלה שמתמלאות, מספיק שנכנסים שם שלושה אנשים, וזה קבוצה כזאת שלא שוקעת שבועיים, וכל הצמחים מתים. אז... לא לבריאות, לבעיקר פגיעה בצומח. בדרך לפה...